שלום לכולם. אני גאה לעמוד כאן היום לפניכם, 631 בוגרים עם משפחותיהם, אנשים מוכשרים, מוכשרים תרתי משמע. באתם ברוכי כישרונות והכשרנו אתכם לעתיד. קיבלתם כאן כלים שאיתם תוכלו לעשות את הגליל לאזור טוב יותר לכל תושביו. המאה ה-20 היא המאה של המרכז. זה נכון לא רק במדינת ישראל, זה לא רק תל אביב, זה לונדון, פריז או ניו יורק. אני אומר לכם, המאה ה-21 מתחילה במודלים רשתיים, רב-מוקדיים, ואני חושב שיחד איתכם אנחנו נוכל להחזיר את הגליל למרכז. אני רוצה לברך את המשפחות, בהצלחה לכולם. ברכותיי ל-631 הבוגרים המקבלים היום תואר BA ומצטרפים לקהילה האקדמית של ישראל. היכולת ללמוד ולהתפתח משפיעה לא רק עליכם, אלא גם על האנשים הסובבים אתכם, ועל החברה כולה שגם לה אתם חייבים לתרום מכישרונכם ומיכולותיכם. העתיד בידיכם. עלו והצליחו. ההשכלה הגבוהה חייבת להיות נגישה לכל נערה ונער במדינת ישראל, ותבינו שאתם רק בתחילת הדרך. אנחנו גאים במכללה, אני חושב שזאת זכות גדולה שנפלה בחלקנו, שיש לנו מכללה בעיר, אנחנו גאים בה, בסטודנטים שלה, ואנחנו נמשיך לתמוך בה לאורך כל הדרך. אז זאת הזדמנות להגיד לכולכם, עשיתם את זה היום, תואר ראשון, אני מאחל לכם המון המון הצלחה, ההשקעה שלכם זה הרווח של המדינה, תודה. כסטודנט לתואר שני במנהל עסקים, אני מודה למכללה עבור העקרונות והיסודות שהתואר הראשון הקנה לנו. אני מאחל לכל הבוגרים להמשיך ולהתפתח בתארים מתקדמים ולשגשג הן בפן האקדמי והן בפן המקצועי. אנחנו הבוגרים, הצלחנו. תודה.